פעם שעברה השארנו שאלה, כשהרמב"ם כותב לנו בני זה אומר שחלקי הנפש, חמישה, הזן, המרגיש, המדבב, המתעורר והשכלי, כלומר חלקי נפש הכוונה יכולות של הנפש, לא חלקים, לא אם מתחלק את החלקים, היא לא איזשהו דבר חומרי, במשמעות הרגילה, וזה חמש יכולות של הנפש. אז שאלנו איך בכלל מזהים יכולת של הנפש ואיך מבחינים בין היכולות השונות. אז התשובה לשאלה הזאת באופן עקרוני היא פשוטה, יכולת מזהים על ידי תוצאה. זאת אומרת, אם יש לנו תוצאה, הרי מה אמרנו? מה זה הנפש? הנפש זה בעצם ישות שפועלת בגוף החומרי. נכון? זאת אומרת, איך הבחנו, נתחיל מהסוגיה הראשונה, איך הבחנו במציאות הנפש? אנחנו אמרנו שיש התרחשויות שקורות בגוף מסוים, חומרי, שלא קורות בגוף הדומם. נניח שהצפנו את הצומח לדומם, או את החי, לא משנה. ואמרנו, יש פה התרחשויות שקורות בגוף הזה, שאינם קיימות בגוף הדומם. עכשיו, מה שבעצם צריך לעשות, תודה, זה צריך לראות את ההתרחשויות האלה, ואם אנחנו אומרים, זה התרחשויות שאינם אלא בסיבת הנפש, כמו שדיברנו בפעמים שעברו, שמתוך ההתרחשויות האלה, התנועות האלה, אנחנו מזהים שיש פה גורם שגורם לתנועות האלה, אז אם הגורם הזה יוצר תוצאה מסוימת בישות החומרית, שבלעדיו התוצאה הזאת לא הייתה קורית, ההתרחשות הזאת לא הייתה קורית, אז זה אומר שיש לו יכולת ליצור את זה, נכון? פשוט. זאת אומרת, לדוגמה, אם אני רואה פה דף, ואני רואה בן אדם שיושב ליד הדף, הנייר הוא חלק, אחר כך אני רואה כתב שנמצא על הנייר, אני שואל את עצמי, מי הגורם לכתב הזה על הנייר? אז התשובה היחידה שאני מוצא זה נניח הבן אדם שנמצא פה. אני לא חושב שהקוסטי הזה יכול לעשות את זה, ולא הרמקול הזה, ולא שום גורם אחר, חוץ מהבן אדם שנמצא פה. מפה אני מגיע למסקנה שיש יכולת לאדם ליצור את הכתב. סיבור פשוט. אז זה בעצם מה שעושים. כלומר, בוחנים את הישות, אם אנחנו מדברים על האדם, ומחפשים את כל ההבחנות שקיימות בין הישות הזאת לבין הישות של הדומם. כל ההתרחשויות האלה, הם התייחסו לנפש. עכשיו, אם אנחנו נוכל לראות, כן, שיש מכנה משותף לתוצאות מסוימות, אנחנו נייחס אותה ליכולת מסוימת. אם כל התוצאות שקורות הן מאותו סגנון, מאותו סוג, אז מדובר ביכולת אחת. זה העניין, אנחנו נמחיש את הדברים האלו כשנגיע לדברים של הרמב״ם, כשהוא מפרט כבר את היכולות הנפשיות. אז בואו נראה עדיין את ההמשך של הדברים. אחר כך זה הפרק שדברינו אינם אלא בנפש האדם. כי כוח המזון, הכוונה הזן, כך צריך לומר, על דרך משל אשר לאדם, איננו כוח המזון אשר לחמור ולסוס. כי האדם ניזון בחלק הזן מן הנפש האנושית, והחמור ניזון בחלק הזן מן הנפש החמורית. והדקל ניזון בחלק הזן מן הנפש אשר לא. אמנם יאמר על כל אלו האישים ניזון בשיתוף השם בלבד, לא שהעניין אחד בינו. הדברים האלו של הרמב״ם הם המשך לדברים שהוא אמר מקודם, שיש לאדם נפש אחת, ואני לא אומר שבעל אדם יש שלוש נפשות, בעל חיים יש שתי נפשות, בצומח יש נפש אחת. כן, הרי אמרנו שיש כאלו שככה תפסו את זה. שכל נפש אחת על תפקודים מסוימים. לו יצויר שככה היינו אומרים, שיש שלוש נפשות נגיע, נניח, אז היינו אומרים, כל התפקודים, כלומר, כל ההתרחשויות שדומות בין האדם לבעל חיים, אותה נפש יוצרת את זה. בין האדם לבין הצומח, אותה נפש יוצרת את זה. כלומר, הנפש הצומחת, נקרא לזה ככה, המצמיחה, היא יוצרת אותן תוצאות באדם, בבעל חיים, סליחה, בצמח, בבעל חיים ובאדם. לכן בנקודה הזאת יש להם את אותה נפש. והנפש שיוצר את התופעות החיוניות, נניח תנועה גדולה וכולו, כמו שיש את זה בעלי חיים, אז היא קיימת גם כן באדם, ואותה נפש שיוצרת את זה באדם, יש באדם של נפש שלישי. ואז היינו מזהים את, אותה, את התוצאות הדומות, שהן בעצם נוצרות מכוח אותה נפש. זאת אומרת, הרמב״ם, אחרי שאמרתי לך שיש נפש אחת, אז בעצם גם התוצאות הדומות, נניח כוח הזן, נפרט אותו יותר בהמשך, אבל נניח שכוח הזן הוא האחראי על כל התנועה של, של הצמיחה וכולו וכולו, כן? של הכנסת החומרים, הפלטת החומרים, כל הפעילות הזאת,
כיוון שהיא יוצאת מנפש האדם האחת, אז נמצא שנכון שאני יכול לזהות פה תופעות דומות לבעל חיים, אבל הן יוצאות מסוג אחר של נפש. זה נפש אנושית וזה נפש של בעל חיים, זה מה שהוא אומר. החמור נזום אחר כזה מנפש החמורית, והדקל נזום אחר כזה מנאפשר לו. אמנם יאמר על כל אלו האישים ניזון בשלוף השם מלבד, לא שעניין אחד בעינו, זאת אומרת, לא שאותו גורם הוא הגורם לאותה תופעה בשלושתם, למרות שהתופעה היא דומה. לכן יאמר על איש האדם ובעל החיים מרגיש בשיתוף השם מלבד. כן, מרגיש, זה הכוונה החושים. לא שהרגשה אשר ברובן היא הרגשה אשר בזה הסוס, ולא הרגשה אשר בזה המין, הרגשה בעינה אשר במין האחר. אלא כל מין ומין מאשר לו נפש, אשר נפש אחת זולת נפש אחר. והתחייבו מנפש זה פעולות, מנפש זה פעולות, ואפשר שתדמה פעולה לפעולה. כן, בעל חיים הוא מרגיש. בבעל חיים יש צמיחה, כמו בצמח, יש בו הרגשה כמו באדם. אבל הגורם, זה הגורם שהוא הנפש של בעל החיים. כן, כמו שאמרנו, אחרי שיש נפש אחת, ולא שתיים או שלוש נפשות, אז זה המשמעות של זה. ויחשב בשתי הפעולות שאין דבר אחד בעינו, ואין הדבר כן. ומשלו, משל, שלושה מקומות חשוכים. אומר הרמב״ם, אני יכול להביא לך משל העניין. אני חושב שלושה מקומות חשוכים, אחד מהם זכה עליו השמש ועיר, בשני עליו על הירח ועיר, עולק בו נר ועיר. הנה, כל אחד מהם כבר נמצא בו האור. כלומר, אתה מסתכל עכשיו בתוך החדר, ונניח יש לך רק חרך צר, שדרכו האור הזה נכנס מבחוץ אל תוך החדר. אתה מסתכל, עכשיו כשאתה שואל את עצמך ביחס לאור שנמצא בחדר, לצורך העניין נניח שהאור שנמצא בחדר הוא באותה עוצמה. בסדר? כי מכוונים את זה שזה יהיה בדיוק באותה עוצמה. אז בעצם זו אותה תופעה, אבל היא נוצרת על ידי שלושה גורמים שונים. זה השמש, זה הירח וזה הנר. אבל סיבת זה האור ופועלו. השמש, פועל אחרי הירח, פועל אחרי האש. וזה למשל אומר רמב"ם מדויק. כלומר, לא, להתרחשות דומה, אבל שיש לה סיבה אחרת. כן, פועל הרגשת האדם הוא נפש האדם, פועל הרגשת החמור, נפש החמור, פועל הרגשת הנשר, נפש הנשר, ולמינה נתקבצם אל השיתוף השם מלבד. והסג זה העניין שהוא נפלא מאוד, יקשלו בה הרבה מן הפלספים, וחברו מזה דברים מגונים ודעות בלתי נכונות. אני רוצה לדייק עוד דיוק מהדברים של הרמב"ם. לא רק שיש שלוש נפשות שונות, למרות שהתופעות שהן יוצרות יכול להיות ביניהן דמיון, נפש הצמח, נפש הבעל חיים, נפש האדם. הרמב״ם גם עושה חלוקה פנימית בתוך הבעלי חיים. אם נשים לב, בתוך הבעלי חיים לדוגמה הוא מחלק בין נפש הנשר לנפש החמור. אני רוצה לשאול, האם יש חילוק בין נפש החמור לנפש הסוס? לא בטוח. תסתכלו למעלה. הרמב״ם כתב ככה, והחמור ניזון בחלק הזן מנפש החמורית וכולו. סליחה, דרך משל, אשר כוח המזון, דרך משל, אשר לאדם, אינו כוח המזון אשר לחמור ולסוס. פה קורך את החמור והסוס זה אותו דבר, נכון? הוא אומר גם בהמשך, שלאותו מין, כל מין ומין, יש לו נפש אחר, זולת נפש אחר. כל מין, יש לו נפש מסוימת. עכשיו, יכול להיות שאת כל בהמות הבית הוא רואה מין מסוים, את כל החיות הוא רואה מין אחר, זאת אומרת, פה צריך להיכנס לחלוקה של המינים. יכול להיות שאת כל העופות הוא רואה אותו מין, מין העופות. זו שאלה. כלומר, האם אנחנו עושים הבחנה בבעלי חיים שהם בעיקרון מאותה קבוצה, כן, מאותו סוג כולל, או שיש חלוקה פרטנית, זאת אומרת, יש נפש הסוס, נפש החמור וכו' וכו'. בסדר? זו שאלה. משמעות הפשוטה לדעתי מהרמב״ם, שנראה שאת החמור ואת הסוס הוא רואה אותם כאותה נפש. אז תאמרו, אז מה ההבדל בין החמור לסוס? מה יהיה ההבדל? לדעתכם? בגוף, רק בגוף. רק בגוף. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, יש נפשות בעולם, דרך אגב, שאלה מעניינת, איפה נפשות נמצאות לפני שנכנסות לתוך הגוף, כן? נמצאות באיזשהו מקום. אני יודע בדיוק איך זה בדיוק קורה, הדבר הזה. כן, יש לך את החומר הזה שממנו עשוי הסוס, והחומר הזה מתחיל להתפתח, נכון? זאת אומרת, בהתחלה זה מין תא קטנטן, מיקרוסקופי, והולך
גדל, כמו צריך בני אדם. כשאתה מתחיל מזה, באיזשהו שלב, יכול להיות שכבר מההתחלה, אני לא יודע, זו שאלה, באיזשהו שלב מתמזג את הנפש הזאת איתו, יכול להיות שאצל בעלי חיים זה כבר קיים בהתחלה, אצל בני אדם, על פי חז"ל לפחות זה לא קיים בהתחלה, זה מגיע בשלב יותר מתפתח קצת. בשלב הזה שהנפש, נקרא לזה ככה, מתמזגת עם החומר השיעית, יכול להיות זו אותה נפש, כשהיא מתמזגת עם חומר של סוס, היא מגיבה כך, עם חומר של חמור, היא מגיבה אחרת. ואולי כל הבעלי חיים זה אותו דבר, רק העופות זה מסוג אחר, אני לא יודע. ויכול להיות שיש גם חלוקות פנימיות, אולי אצל בעלי חיים שחלקו בין חיות לבהמות, או אצל נפשות אחרות. נפש החיות זה אותה נפש, של נפש הבהמות זה אותה נפש, ויש גם חלוקות פנימיות, לא יודע. כן, הרמב"ם, מה שנראה שהוא הלך על הבטוח, זאת אומרת, הוא אומר לך, תשמע, נפש הנשר ונפש החמור זה שתי נפשות שונות, זאת אומרת שהם כולם תחת סוג הבעלי חיים. אבל זה כבר פערים יכול להיות משמעותיים מבחינת התפקוד, כדי שנאמר שזו אותה נפש. עכשיו, ביחס לצמחים, מה נגיד, נפש הדקל ונפש התפוז זה שתי נפשות שונות? לא יודע. עד כדי כך נלך, זאת אומרת, מסתבר בעילה שככל שהבעל חיים, או נקרא זה החומר, מבחינת השפעת הנפש, ההשפעות הן מאוד קטנות, אז סביר להניח זה יהיה אותו סוג נפש. בהשפעות יותר משמעותיות, יכול להיות שזה יהיה בעצם גם מציאות של נפש אחרת. טוב, זה הערה אחת. אבל הערה שנייה אני רוצה לשאול, ובהמשך גם לבסס את זה, המשמעות הפשוטה ברמב"ם פה, שלכל בני אדם יש את אותה נפש. זה המשמעות הפשוטה שמה שכתוב פה. ככה זה נראה. כלומר, רמב"ם, מה שהוא אומר לנו, הוא אומר לנו, תשמע, הנפש של החמור של האדם זה שתי נפשות שונות. למה הוא לא אומר חידוש יותר גדול? שהנפש של ראובן זה לא הנפש של שמעון. אז ברור שהנפש של האדם זה לא של החמור. בכלל מתי ימנה? כן? אם אפילו בבני אדם יש חלוקה פנימית, ברור שנפש של האדם זה לא של החמור. משמע ממנו, שנפשות בני האדם כולם אותו דבר. אז אתה אומר, אז מה ההבדל בין האנשים? בגוף. כן, זאת אומרת, אתה צריך לאחל שלהורים יהיה ילדים עם גוף טוב. כן, גוף טוב זה הכוונה גוף שהוא לא מושך את הנפש של החומריות. זאת אומרת, מקבץ החומרים בגוף, תמהיל החומרים, המזג. אנחנו נראה את זה בהמשך ברמב"ם, שהוא כותב את זה ממש מפורש לדעתי. שכל ההבדל בין האנשים זה במזג, של הגוף. כל השאר, הנפש כשלעצמה היא אותו דבר. רק שאם, אתה יודע, אתה צריך שיש לך עם מי לעבוד. אם קיבלת איזה גוף גרוע, שהוא מכתיב סדר יום מאוד גופני לנפש, זה יהיה לה קשה מאוד. יהיה אפשרי, אבל זה יהיה קשה. יש נטיות לנפש הרבה? אין נטיות לנפש. הנפש היא לוח חלק. כולם מקבלים אותה נפש. נקודת האפס, הנפש היא חלקה. אתה מקבל אותה באריזה, אריזת וקום. כולם מקבלים אותו דבר. יש גופים שונים. זה העניין של 60 ריבו לישראל? 60 ריבו זה הכוונה 60, כן, הופעות שונות של הנפש בגלל הקשרי הגוף, לפי הרמב"ם. אה, יכולות וכישורים של הנפש? מה? יכולות וכישורים של האדם. כולנו קיבלנו ברמת הבסיס אותו דבר מבחינת הנפש. ברגע שהתמזגה עם הגוף, כבר הגוף מגביל אותה בכל מיני הגבלות. הוא מכתיב לה כבר איזה כל מיני הכתבות. ואז נוצרים ההבדלים בין אנשים. מה שנקרא נטיות מולדות, זה לא בעצם הנפש, זה בגוף. אז מה קוראים בנפש? מה? מה קוראים בנפש? נפש, הנפש הישות הזאת שמפעילה את הגוף בצורה מסוימת. רב, אז מה נפקא מינה? להגיד שיש לנו כל אחד נפש אחת והגוף משפיע עליהם, בין להגיד שיש לנו נפשות שונות, כי ישר אחרי שאנחנו... קודם כל עובדה שהתפלטתם על מה שאמרתי, נכון? תאר לעצמי, אם לא חשבתם את זה פעם, אז זה חידוש. אבל הנקודה היא שהחתירה היא לא אותו דבר. החתירה היא לא אותו דבר. גם קיבלת גוף שונה, זה לא משנה. אתה חותר אותו דבר. כי זו אותה נפש. אם אתה תטען שיש נפשות שונות, אז פה כבר אתה כבר צריך יותר הבחנה, איך אתה יודע מה ראובן צריך לעשות, מה שמעון צריך לעשות. אבל פה החתירה היא אותה חתירה. כולם צריכים לעשות אותו דבר. יהיה הבדלים בין אנשים בקושי של המסלול, מה שנקרא. כאילו שאצלם זה יותר קל, יש יותר קל, קשה. מה מבחינת הקדוש ברוך הוא, מה הוא רוצה מכל אחד? הוא רוצה שכל אחד ישתדל לעשות את המיטב בהקשרים האלה. ולהבין את התפקיד הכללי שלו. בסופו של דבר, כולם יחתרו לזה, אבל יהיה הבדלים בין האנשים ודרך הנטיות והיכולות,
כן, שוב, שמה שמשפיע עליהם זה הגוף, אז אדם ימצא את מקומו בעולם, בסופו של דבר. אבל בעיקרון, זה אומר שהחתירה באותו דבר, זה אומר שגם כן התהליכים של הרפואה של הנפש הם אותו דבר. זאת אומרת, אתה לא צריך עכשיו להמציא איזה רצפט של ראובן ושימון וכל, כל אחד יש לו עולם בפני עצמו. אלא זאת אותה נפש. אתה מוכר לך את אותה נפש. כן. מה זה? זה הכי עמוק. נפש, נפש שווה. שכל מקבלים רק פוטנציאל, כולם מקבלים אפס, ועכשיו זה תלוי בכמה זה יתפתח. וזהו. ומשם מתחילים החיים.